שלום ובוקר טוב לכם, תודה שהצטרפתם אליי היום להדרכה שלנו בנושא ימי עבודה, הסכמים. אנחנו נראה בהדרכה הזאת את כל השלבים, החל מהקמת יום עבודה, שיוך למשרה ובסופו של דבר שיוך של המשרה לעובד או עובדים במערכת. אני אראה את כל השלבים, בעצם מה נדרש מכם לבצע בעת הגדרה של הסכמי העבודה. אז בואו נתחיל, אני נכנסת לתפריט הסכמי עבודה וימי עבודה. זה השלב הראשון, כאן אני אקים את יום העבודה עצמו. עבור כל יום עבודה שבו התקן הוא שונה או ההגדרה היא שונה, נדרש ממני להקים יום עבודה במערכת. אין הגבלה לכמות ימי העבודה שאני יכולה להקים במערכת, יכולים להיות לי גם עשרות ימי עבודה. כן, השאיפה היא לצמצם כמה שיותר את ימי העבודה, כמובן אם זה מתאפשר, אבל גם אם לא, אפשר כאן להקים במערכת גם עשרות ימי עבודה. בואו נראה ונעבור על כל ההגדרות. יש לי כאן כמה ימי עבודה שהם ברירת מחדל במערכת, שזה יום עבודה, יום מנוחה וערב חג. אני יכולה או להיעזר בימי העבודה הקיימים, או גם להוסיף יום עבודה חדש, ובואו נראה איך עושים את זה. אני לוחצת על סוג יום עבודה חדש. כאן בשם סוג יום, אני נותנת איזשהו שם ליום העבודה, על מנת שהשם הזה יהיה עבורי משמעותי. כלומר, למשל אני רוצה עכשיו להקים יום עבודה של 6 שעות, אני ארשום יום עבודה 6, אוקיי? או כל שם אחר שעולה לכם, רק כן חשוב שבעצם אני אדע לאחר מכן שאני שייכת יום עבודה למשרה, אני אדע עבור איזה יום זה. למשל יש לי 2 סוגים של ימי עבודה, יום עבודה של 6 שעות עם שעות נוספות או בלי שעות נוספות, אני יכולה לציין את זה גם כן בשם. אז זה לגבי שם סוג יום העבודה, אני יכולה להזין איזושהי הערה, זה לא חובה. במסגרת השעות אני יכולה לקבוע אם מסגרת השעות של יום העבודה היא משתנה או קבועה, כשברירת המחדל היא משתנה. מסגרת שעות משתנה, הכוונה היא שאני מגדירה לעובד מה התקן שהוא צריך לעשות באותו היום, במקרה הזה למשל 9 שעות, שאין חשיבות לשעת ההתחלה ושעת הסיום. זה לגבי מסגרת שעות משתנה, אבל אם יש לי כן חשיבות ומבחינתי שעת ההתחלה ושעת הסיום הן שעות קשיחות, אני יכולה לשנות פה למסגרת שעות שהיא קבועה, ופה אני אקבע את שעת ההתחלה ושעת הסיום. שימו לב שאם למשל אני משנה את שעת הסיום או שעת ההתחלה, אז סך הכל שעות תקן מתעדכנות לי בהתאם. כאן במקרה הזה שיניתי את שעת הסיום ל-4, מ-8 עד 4 מדובר על 8 שעות תקן. אז זה ההבדלים בין מסגרת שעות קבועה ומשתנה. עוד הגדרה שקיימת לי כאן במסך הזה היא הגדרה של מקסימום שעות עבודה, כשברירת המחדל היא 24. אני כמובן כאן יכולה להגדיר ולקבוע מה יהיה מקסימום שעות העבודה עבור אותו יום עבודה. למשל יש מקומות בהם המקסימום שעות עבודה הוא למשל 12, אני יכולה לשנות את זה פה. מבחינת המערכת, מה שזה אומר שהעובד יוכל לדווח כניסה ויציאה, אבל המערכת תחתוך לו את השעות שמעבר ל-12 שעות. נראה בהמשך בדוח שמבחינת הדוח יהיה לי עמודה של סך הכל שעות נוכחות, שאלה הסכימה של הכניסה והיציאה, אל מול שעות עבודה, שם השעות אחרי הקיזוז של ההגדרות הללו, כמו מקסימום שעות עבודה והגדרות נוספות שאנחנו נראה פה במסכים האלה. עוברת ללשונית הבאה שמתייחסת לכללי כניסה ויציאה. אני יכולה לקבוע כברירת מחדל, שוב, לא מוגדרים כללים, אני כן יכולה לקבוע שכניסה מוקדמת לפני שעה מסוימת לא תשולם, למשל כניסה לפני השעה 8 בבוקר לא תשולם, או יציאה אחרי השעה 6 לא תשולם. שימו לב שבמידה ואני קובעת כאן מסגרת שעות קבועה, השתנו לי כאן הכללים והתווספו לי פה אפשרויות נוספות שאתם יכולים להגדיר. אני חוזרת שוב למשתנה. אוקיי? אם אני משאירה את זה ריק, זה אומר שהכללים האלה לא יחולו וכל השעות של העובד יחושבו כפי שהם. אז גם כאן במקרה הזה יש אפשרות, בעצם להגדיר במידה ואני רוצה את כללים לכניסה ויציאה,
וגם כאן בדומה למקסימום שעות עבודה, יופיעו לי סך הכל שעות נוכחות, אבל גם תופיע לי עמודה של שעות עבודה שהם לאחרי בעצם הקיזוז של כללי הכניסה ויציאה במידה ויש. חשוב לי רק לציין ולומר שבמידה ויש שאלות אני אשמח לענות בסיום ההדרכה על כל השאלות. אז אני ממשיכה ללשונית של הפסקה. הפסקה כברירת מחדל ברגע שהיא רשומה פה על חשבון המעביד, זה אומר שההפסקה הזאת לא יורדת. כלומר, שוב, הכניסה והיציאה יסוכמו כפי שהן. אם אני רוצה שכן המערכת תוריד לי באופן אוטומטי הפסקה על חשבון העובד, אני אשנה את זה פה במקום המעביד לעובד. אני אקבע את משך ההפסקה, במקרה הזה זה 30 דקות, אבל אני יכולה גם לשנות את זה ל-60 דקות. אני יכולה לקבוע כאן איזשהו תנאי, כלומר, אם יש לי מינימום להורדה של ההפסקה הזאת, אז אני יכולה לקבוע, כמובן שזה ניתן לשינוי, זה כרגע על 7, אבל אני יכולה לשנות את זה ל5, 6 או כל הגדרה אחרת. אז אני חוזרת שוב, ברגע שההפסקה כאן מוגדרת לי הפסקה על חשבון המעביד, זה אומר שההפסקה הזאת לא יורדת לי ולא באה לידי ביטוי מבחינת המערכת והדוח, רק אם שיניתי על חשבון העובד, תתווסף לי עמודה של הפסקה לדוח הנוכחות, ואני יכולה לקבוע את משך ההורדה והזמן של ההפסקה. אפשרות נוספת בהם עבודה היא השלמת שעות, יכול להיות רלוונטי למשל, במקרה למשל של עובדים יומיים למשל, שאני רוצה שמבחינתי מספיק שהם עובדו, אני אקח לדוגמה, מספיק שמבחינתי העובד עבד 2 או 3 וזה ישלים לו לתקן של אותו היום. או למשל אני יכולה לקבוע את ההשלמת שעות עבור שעת הנקה, שאני יכולה לקבוע אוסף 60 דקות, בתנאי שהעובד עבד לפחות 7 שעות. למשל זה יכול לשמש אתכם עבור ימי עבודה שישמשו אתכם לשעת ההנקה. לשונית הבאה של שעות נוספות, היא לשונית שמתייחסת לשעות הנוספות ברמה היומית. כברירת מחדל מוגדר כאן שמעל 9 שעות תעריף של 125%, וכעבור שעתיים, כלומר כעבור 11 שעות, תעריף של 150%. כמובן שגם כמו הגדרות אחרות, גם ההגדרה הזאת ניתנת לשינוי, ואני יכולה לקבוע פה ולשנות, למשל שהשעות הנוספות יהיו מעל 8 שעות, זה ב-24 דקות, ולאחר מכן ה-150% יהיה למשל בהתאמה כעבור שעתיים, כלומר אחרי 10 שעות ו-24 דקות בהתאמה. זה לגבי השעות הנוספות ברמה היומית. לשונית הבאה היא לשונית עבור מנוחה שבועית או חג. עבור מנוחה שבועית או חג, המערכת כבר יודעת מבחינת הזמנים של כניסת שבת, צאת שבת, כניסת חג, צאת חג, ובמקרה הזה תיתן אוטומטית תוספת של 50% עבור אותן שעות בטווח הזה. אני יכולה לשנות את זה במקום תוספת של ולקבוע תעריף קבוע עבור כל אותם שעות, זאת אומרת, בניגוד לתוספת של 50%, בהם ה-100% יהפכו לי ל-150%, ה-125% יקבלו תוספת של 50% ויהפכו ל-175%. אני יכולה לקבוע גם אפשרות אחרת, אני רוצה לקבוע שעבור כל השעות שהעובד עבד באותו שבת או חג, הוא יקבל עבור אותם שעות, לא משנה כמה שעות הוא עשה, גם אם הוא הגיע לשעות נוספות, עבור כל השעות בטווח הזה הוא יקבל תעריף של 150%, ולכן יש לי פה אפשרות נוספת של שעות נוספות מיוחדות, 150%. כמובן שמערכת גם מבצעת איזושהי בדיקה וקובעת ובודקת שהמנוחה השבועית של העובד לא פוחתת מ-36 שעות רצופות, כשבהם נכללות ה-25 שעות של טווח השבת או החג. אני עוברת על לשונית הבאה של עבודת לילה. מבחינת המערכת, בהתאמה כמובן לחוק, עבודת לילה נחשבת לעבודה שבין השעות 10 בלילה ל-6 בבוקר, עבודה של מעל שעתיים ברצף, ובמידה והמערכת כאן קבעתי שהתייחס לעבודת לילה, כן, מה שזה אומר למערכת שהשעות הנוספות שלנו יספרו החל מהשעה השביעית. Okay, כלומר אם המערכת מזהה שהעובד הגיע ועבד עבודת לילה
בעצם הוא הגיע כבר לשעות הנוספות, השעות הנוספות שלו יספרו החל מהשעה השביעית, ולא כפי שהגדרתי כאן. לגבי עבודת לילה. הלשונית האחרונה שבהקשר של יום העבודה היא לשונית של שעות הדיווח, לשונית שהיא קצת יותר חדשה למי שלא ראה לפני, והיא מדברת על אפשרות של להגביל את שעות הדיווח. כרגע שימו לב שהאפשרות הזאת מתייחסת לדיווח אינטרנט ואפליקציה, והיא מאפשרת לי להגביל את העובד מלדווח בשעות מסוימות. כאן במידה ואני רוצה לבצע את ההגדרה הזאת, אני משנה את זה במקום ללא לכן, ותיפתח לי האופציה הבאה. כאן אני אוכל לראות ולהגדיר, למשל, אני לא רוצה שהעובדים ידווחו בטווח שבין 7 בערב ל-9 בערב למשל. אני יכולה להגדיר פה כמה טווחים, עד 5 טווחים. אותו דבר להגביל אותם מלדווח בתחום השבת וחג. אז אני רק רוצה לחזור על האפשרות הזאת ולהסביר מה ההבדל בין האפשרות הזאת לכללים למשל שקבענו. אז האפשרות של שעות דיווח מונעת לגמרי מהעובד לדווח בטווח שעות שקבענו, אם זה בטווח שעות שהגדרנו כאן או בטווח של השבת או חג. אני מחדדת ומדגישה שוב שכרגע מדובר רק על דיווח אינטרנט ואפליקציה. בניגוד לאפשרות של כללי כניסה ויציאה או המקסימום שעות עבודה, שבמקרים האלה המערכת כן מאפשרת לעובד לדווח, אבל היא תחתוך את אותם שעות בהתאם לכללים שהגדרנו. אז זה לגבי השעות דיווח, וזאת הלשונית האחרונה עבור יום העבודה. אז כמו שאמרתי, אני יוצרת פה שורה של ימי עבודה עבור כל תקן שונה שיש לי או כל הגדרה שונה שיש לי. כמו במקרה הזה אתם יכולים לראות שיש לי יום עבודה של 9 שעות, יום עבודה של 7, 8 וכן הלאה. עבור יום המנוחה יש לי פה איזושהי ברירת מחדל שיום שהוא בלי תקן. ואני כמובן יכולה להמשיך ולבנות ימי עבודה נוספים במידת הצורך. כן יש אפשרות שכדאי להיעזר בה כאן והיא האפשרות של העתקה, אנחנו נראה את זה גם בהמשך גם במשרות שאפשר לבצע את זה. כלומר אם יש לי כאן הגדרה, אני רוצה עכשיו לבצע הגדרה שהיא זהה למשל ליום עבודה של 7 שעות. אני יכולה להשתמש פה באייקון של העתק, האייקון של העתק יוצר לי שכפול לאותו היום, שימו לב, הנה זה יתווסף לי כאן בסוף השורה. נקרא יום עבודה 7 שעות עם התאריך והשעה של עכשיו, אני יכולה להיכנס ליום הזה, כמובן לשנות את השם. וכמו שאמרתי, אם יש לי פה רק איזשהו שינוי אחד, אז אני יכולה למשל לקרוא לזה יום עבודה 7 שעות עם הפסקה. כאן למשל לשנות ולהגדיר שמוגדרת הפסקה. אז יצרתי פה שכפול ליום העבודה. מבחינתי כל ההגדרות זהות מלבד הגדרה 1 או 2, ולכן כדאי כן להיעזר כאן בשכפול ובהעתק, הרבה יותר נוח ופשוט. אז לחצתי כאן על השורה של יום העבודה, עמדתי בסוף השורה, לחצתי כאן על האייקון של העתק, וביצעתי את השינויים ביום העבודה המשוכפל. אז זה לגבי האפשרות של העתק, כדאי מאוד להיעזר בה. אני עוברת לאפשרות הבאה בשלבים של הקמה של משרה. אז אחרי שהקמתי את כל ימי העבודה, אני חוזרת שוב להסכמי העבודה ומשרות. בהתאם לכל ימי העבודה שהגדרתי במערכת, אני בונה כרגע את המשרה, את הסכם העבודה. אז בואו ניקח דוגמה, שוב, יש לי כברירת מחדל בחברה חדשה רק משרה אחת שנקראת רגילה, וכמובן שאני יכולה גם כאן להוסיף עוד הרבה משרות נוספות. אז אני יכולה ללחוץ פה על כפתור משרה חדשה, לתת משרה שם, משרה למשל 7 שעות. כאן בלשונית של ימי העבודה, אני יכולה לשייך לכל ימי העבודה את סוג יום העבודה בהתאמה למסך הקודם שהיינו. כלומר, למשל ביום ראשון מבחינתי יום העבודה הוא 7 שעות, אני לוחצת כאן על החץ ובוחרת מהרשימה יום עבודה 7 שעות. אני פשוט עוברת יום יום ואני יכולה לבצע שיוך של יום העבודה בהתאמה. אם הימים זהים לי עבור כל השבוע, אז אני יכולה על ידי לחיצת כפתור, כאן הכפתור הימני יותר, למשל לבצע העתקה לימים ראשון עד חמישי, או לבצע העתקה לימים ראשון עד שבת, או לכל הימים במשרה.
ואני מבצעת כאן שיוך של כל הימים בהתאם לימי העבודה שהגדרתי במסך הקודם. אני יכולה גם לראות כאן על ידי לחיצה על האייקון הזה את כל ההגדרות של ימי העבודה. שימו לב שבמידה ולא שייכתי כאן יום עבודה מסוים לאחד מימי השבוע, כאשר אני אלחץ על התקן על מנת לשמור את המשרה, המערכת תתריע לי על כך. כן כדאי לשייך בעצם את כל הימים, גם אם זה לא יום עבודה. למשל, אני אתן דוגמה, אם בערב חג בדרך כלל אצלכם לא עובדים, אני אשייך יום מנוחה. הסיבה היא שכן כדאי לי לשייך כאן יום עבודה ולא להשאיר אותו ריק, היא למקרה במידה והעובדים בסופו של דבר, יש לי ערב חג מסוים שיהיו לי עובדים שכן יעבדו באותו ערב חג, אם לא שייכתי יום עבודה, המערכת כלל לא תיקח את השעות האלה בחשבון, ולכן כן כדאי לשייך יום עבודה. כמו שאמרתי, אפשר לשייך כאן יום עבודה שהוא ללא תקן, כמו יום מנוחה. במקרה הזה, במידה והעובדים לא עבדו, אין תקן ולא ירד להם היעדרות. אבל במקרה השני, שכן יש, במקרה ויש כן ערב חג שהעובדים עבדו, השעות האלה לקחו בחשבון. אז זה לגבי השיוך של ימי העבודה לימים בשבוע. הלשונית הבאה מתייחסת לשעות נוספות תקופתיות. בשעות נוספות תקופתיות, כברירת מחדל, המערכת מתייחסת גם לשעות הנוספות ברמה היומית, כפי שהגדרנו ביום העבודה. אני טיפה אתזכר ואראה, שביום העבודה הגדרנו שעות נוספות מעל 9, מעל 11, כאן ההתייחסות היא לשעות נוספות ברמה השבועית, כשברירת המחדל שהיא מעל 42 שעות 125%, וכעבור שעתיים 150%. שעות נוספות שקיימות כאן, כמובן שהן לא בהתאם למה שעומד עם החוק, והמערכת מתריעה על כך, אבל אם זה ההסכם שלכם מול העובד, אז אפשר לשנות פה את ההגדרה. למשל, יש לי פה אפשרות נוספת, שהיא ברמה שבועית, שימו לב, המערכת מתריעה לי על כך. האפשרות הזאת ייתכן והיא מנוגדת לחוק, ולכן עליכם להתייעץ עם גורם מומחה בתחום דיני האפשרות הזאת של שבועית, מתעלמת מהשעות הנוספות ברמה היומית, ומתייחסת רק לשעות הנוספות ברמה השבועית. כשאני יכולה להגדיר פה, או איזשהו מספר קשיח, שמעל כמות שעות מסוימת יהיה לי תעריף של 125%, או אני יכולה לבצע פה סימון של התיבת סימון, לחשב שעות נוספות מעל התקן השבועי, כלומר, כל עובד בהתאם לתקן שלו, בהתאם לימי העבודה בפועל, המערכת תיתן לי כאן את התעריף של 125%. האפשרות הבאה היא אפשרות חודשית, אפשרות שהיא די זהה לאפשרות השבועית, אבל היא רק מתייחסת שוב רק לרמה החודשית, מתעלמת מרמה יומית ומסתכלת רק ברמת החודש על השעות הנוספות, וגם כאן אני יכולה או לקבוע איזשהו מספר קשיח שמעליהם יתקבל תעריף של שעות הנוספות, או לבחור בתיבת סימון שזה חשב שעות מעל התקן החודשי, כמובן שכל חודש בחודשו בהתאם לימי עבודה בפועל, שזו אפשרות נוספת שקיימת. האפשרות האחרונה היא ללא חישוב שעות נוספות תקופתיות. האפשרות הזאת מדברת על מצב שהמערכת תתייחס רק לשעות הנוספות ברמה היומית, כלומר בהתאם למה שהגדרתי ביום העבודה, ותתעלם משעות נוספות ברמה השבועית אם יש. אז זה ללא חישוב שעות נוספות תקופתיות. אני אחזור שוב על האפשרויות האלה, כי זה אפשרויות שהן חשובות וחשוב לי שתבינו מה הן אומרות. אז אמרנו שוב, ברירת המחדל שהיא שבועית ביום הפנוי, היא אפשרות גם שעומדת עם החוק, והיא מדברת על שעות נוספות גם ברמה היומית וגם ברמה השבועית, והיא יודעת לסכום את שני השעות הנוספות הללו. האפשרות הבאה היא שבועית או חודשית, שהיא מתעלמת מהרמה היומית ומתייחסת רק לשעות נוספות ברמה השבועית או חודשית. והאפשרות האחרונה היא ללא חישוב שעות נוספות תקופתיות, היא מתייחסת רק לשעות הנוספות ברמה היומית וסוכמת אותן. כמו שציינתי ואמרתי, ברגע שנבחר בכל אחת מהאפשרויות הללו שהיא לא האפשרות הראשונה, המערכת תתריע לי על כך. לכן כדאי לבדוק באמת שאכן זאת האפשרות המתאימה מבחינתכם לפני שאתם בוחרים באחת מהאפשרויות האלה.
המנוחה השבועית אין פה מה לשנות, המנוחה השבועית כרגע מוגדרת כברירת מחדל על יום שבת. שעות היעדרות, שעות היעדרות היא אפשרות, גם כן אפשרות שנוגדת את החוק במידה ואני אסמן אותה, ומתייחסת לאפשרות של לקזז שעות היעדרות משעות נוספות. אפשרות שוב שנוגדת את החוק, כי מדובר על קיזוז של שעות היעדרות שהן בתעריף של 100% אל מול שעות נוספות בתעריף של 125% ו-150%. ולכן אם אני מסמנת את האפשרות הזאת, המערכת גם כן מטריעה. האפשרות הבאה מתייחסת לתשלום עבור חגים, כשעבור עובדים יומיים ושעתיים. התייחסתי לזה בהרחבה בוובינר של שבוע שעבר, הוובינר שעסק בחגים. אני רק כן אציין כאן בקצרה שעבור עובדים יומיים ושעתיים יש מספר תנאים שצריכים להתקיים על מנת שהעובד יקבל תשלום עבור החג, המערכת יודעת לעשות את זה באופן אוטומטי. התייחסתי לכל ההגדרות בהרחבה בוובינר, כך שמי שיש לו שאלות בעניין אני יכולה גם לשלוח לו הקלטה של זה, אבל יש כמה הגדרות שצריכות להתקיים בהתאם, והמערכת תיתן לנו את התשלום עבור החג בדוח הנוכחות, וכמובן שגם זה נתון שיכול לעבור לתוכנת השכר. אז זה לגבי ההוספה של המשרות. שוב אמרתי, השלב הראשון שלנו היה הגדרה של יום עבודה, בהתאם לימי עבודה אני מגדירה משרות במערכת. גם כאן אני יכולה לעזר באפשרות של העתק וליצור שכפולים למשרות במערכת. ויש לי שוב רק שינוי מסוים במשרה, אני יכולה לבצע שכפול ולשנות את ההגדרה הרלוונטית. כמובן שאם יש לכם רשימה ארוכה של משרות, אז כמו בכל מסכי הרשימה האחרים במערכת, אני יכולה לבצע כאן חיפוש לפי שם משרה, פשוט להתחיל להקליד את שם המשרה, אני יכולה לבצע פה חיפוש משרות שמוגדרות לי לשעות נוספות רק שבועית ביום הפנוי, או ללא חישוב שעות נוספות תקופתיות. ובכן, במידה ויש לכם רשימה ארוכה של משרות, משרה שמשויכת לעובד, גם אם העובד הזה מוקפא במערכת, אין לי אפשרות למחוק אותה. כן, יש חשיבות שהדוח של העובד, כמו שאמרתי, גם אם הוא כבר לא עובד והוא מוקפא, יצא בצורה נכונה. לכן, במקרה הזה, יש לי כן אפשרות לבצע הקפאה למשרה, די בדומה לעובד. שימו לב, יש לי פה עמודה של סטטוס, וכאן אני יכולה פשוט בלחיצת כפתור, ללחוץ על הלינק של פעילה, והמערכת שואלת אותי משנות את סטטוס המשרה למוקפא, ואני מאשרת. אחר רענון, המשרה הזאת לא תופיע לי כאן, כי כברירת מחדל בסטטוס מופיעות לי רק משרות פעילות, אבל כמובן שהמשרה הזאת עדיין קיימת ושמורה לי, אם אני אבחר כרגע בסטטוס מוקפאת, אז היא תופיע לי כאן. עדיין בעצם המשרה כאן תהיה קיימת, כי יש כמו שאמרתי חשיבות לשמור משרות במידה והם שויכו לעובד, אבל כן זה ידלל לי כאן את הרשימה, גם מבחינת הרשימה הזאת וגם ברשימה של העובדים, שאני משייכת להם את המשרות, שזה שלב שאנחנו נראה מיד. אני עוברת ברשותכם לשלב האחרון בכל ההגדרה הזאת, שזה השיוך של המשרות, של הסכמי העבודה, לעובד או לעובדים. אז אני חוזרת לתפריט עובדים ועדכון פרטי עובד. אכנס כאן לאחד העובדים מהרשימה. כרטיס העובד, אני עוברת ללשונית של הסכם עבודה. וכאן בתחתית המסך אני יכולה לראות, כתוב לי משרה. כמו כן אני יכולה לשייך את זה לכל משרה מתוך הרשימה של המשרות שהגדרתי. במקרה זה משרה שעתית, משרה רגילה או כל משרה אחרת. ושימו לב, אם מדובר על עובד חדש, אני אהיה חייבת לבחור תוקף, כשברירת המחדל של המערכת, הנקודת ציון של המערכת זה 1/2008. כלומר, אם אני לא אבחר פה נקודת ציון ואני אשאיר את זה ריק, המערכת לא תיתן לי לשמור את העובד, ולכן כן אני חייבת להגדיר פה תוקף. זה אמרתי 1/2008, כמובן שכל ההגדרות האלה יחולו מרגע הדיווח של העובד. שימו לב, במידה ויש לי איזשהו שינוי במשרה, כלומר למשל, או אם יש לי שינוי במשרה, או שהחל מחודש מסוים העובד עבד לעבוד
תחת הסכם או משרה אחרת. מה שעליי לעשות זה ללחוץ כאן על הפלוס, להגדיר למשל מאוקטובר 23, העובד עובר לעבוד על הסכם של 8 שעות. אז אני יכולה להגדיר פה את התוקף. חשוב מאוד להגדיר תוקף במידה ויש לי שינוי, על מנת שההיסטוריה של העובד תישמר. וזהו, ואני יכולה לשמור את זה. שימו לב שאם אני עכשיו נכנסת לכרטיס של העובד מחדש, אני חוזרת לתפריט וללשונית של הסכם עבודה, אז אני יכולה לראות שמערכת כבר סידרה לי כאן את המשרות, כלומר המשרה הקודמת מופיעה לי כרגע למטה, המשרה החדשה מופיעה לי למעלה, והיא כבר יצרה לי את העד חודש באופן אוטומטי, כלומר בגלל שהגדרתי שהמשרה החדשה תחול מ-10/23, כבר באופן אוטומטי הגדירה לי שהמשרה הקודמת, התוקף שלה היה עד חודש לפני, שזה עד 9/23. זה מאוד חשוב לעשות, ההגדרה של התקפים. אני יכולה, כמו שאמרתי, גם לראות את ההיסטוריה, זאת אומרת, אם יש לי עובד שעובר הרבה בין משרות, אני אכנס כאן למסך הזה, ואני אוכל לראות את כל ההיסטוריה וההשתלשלות של השיוך שלו למשרות, ממתי לאלו משרות, ואני אוכל לראות את זה פה. כאן אין איזושהי הגבלה לכמות הפעמים שאני יכולה לבצע שינויים לעובד מבחינת המשרות, אבל כן חשוב להגדיר תוקף. אז זה לגבי התקפים שלנו. ודבר נוסף שאפשר לבצע זה במידה ועכשיו השינוי שביצעתי, למשל שייכתי את העובד הזה למשרה של הסכם 8 שעות, אני יכולה לבצע העתקה של המשרה הזאת ושל התוקף לעובדים נוספים על ידי לחיצה כאן של האייקון של העתק. אני אבחר למשל 2 עובדים מרשימה שעליהם אני רוצה להכיל את העתקה, ואני אלחץ על התקן. אותו דבר גם לגבי שיוך של משרה חדשה, כלומר אני יכולה לבצע, עכשיו יש לי סניף מסוים או מחלקה מסוימת שאני רוצה לכולם לשייך את אותה משרה, אני יכולה גם כאן להיעזר באייקון של העתק, אני אראה את זה גם, הכנסתי למשל אני רוצה לשייך לכל העובדים של סניף חיפה, משרה מסוימת, אני נכנסת לאחד העובדים שמשוייך למשרה הזאת, עוברת גם כן ללשונית של הסכם עבודה, ולמשל אני רוצה שכולם רגע בעצם יהיו משויכים לי למשרה שהיא שעתית. לחץ כאן על האייקון של העתק, שימו לב אני יכולה לבצע בהעתקה סינון גם כן לאותו סניף שאני רוצה, שייך גם כן את העובד שמשוייך לאותו סניף, ובהעתקה תחול על כל העובדים כרגע שמשוייכים סניף שבחרתי. לגבי האפשרות של העתקה, אם יש לכם כמות גדולה מאוד של עובדים, אז אפשר באמת לבצע את העתקה הזאת ברמת סניף, מחלקה או תפקיד, או אפילו ברמת עובד. אבל כן כדאי להיעזר באפשרות הזאת, על מנת שזה יקל עליכם מבחינת השיוך הראשוני של העובדים למשרות. אני חוזרת לרשימת עובדים, אז כאן אני יכולה לראות את כל העובדים ואת הסכמי העבודה ששולחו להם. אני יכולה גם לעשות פה איזשהו מיון, כלומר אם עכשיו היה לי לצורך העניין עובד שלא משוייך לי כלל למשרה, ואני רוצה לראות ולעלות על זה. לכם דוגמה, אם אני כרגע את העובד הזה לא משייכת בכלל למשרה. בעצם אני יכולה לראות שהעובד הזה כאן יופיע לי בשיוך ללא הסכם עבודה, ואני יכולה מפה לשייך את זה להסכם. זה לגבי ההגדרה של יום העבודה של המשרה והשיוך שלה לעובד. אני כן אציין ואומר שלהגדרות האלה של ההסכמים יש את השלב הבא שקשור להגדרה של תבנית העברה לשכר. בהגדרה של תבנית העברה לשכר אני יכולה לקבוע אילו מרכיבי השכר יוצגו לי הן בסיכום של הדוח והן יועברו לי לשכר. על זה אנחנו נרחיב בהדרכה הבאה שקשורה לתבניות העברה לשכר. עד כאן ההדרכה שלנו בנושא הסכמי העבודה. הסברנו והראינו את השלבים בהגדרה של משרה ראשונית לעובד, איך אני יכולה ליצור משרות חדשות, לשייך אותם לעובדים, לבצע העתקה של משרה לכמה עובדים או אפילו ברמת סניף או מחלקה.
מכאן כבר ברגע ששייכתי הסכם לעובד, כבר הדוח שלו יהיה מעודכן. אז זה גם חשוב לדעת, זאת אומרת, אם העובדים התחילו לדווח ועדיין לא ביצעתם הקמה של הסכם, זה עדיין בסדר, ברגע שתקימו את ההסכם, הדוח שלו יתעדכן בהתאם, וכמובן יופיעו כל העמודות הרלוונטיות בהתאם למה שהגדרתי בהסכם. אז כמובן שהדוח שלכם יופיע הרבה יותר מפורט, עם כל העמודות הרלוונטיות. אפשר בכל שלב כמובן לבצע העתקה ושיוך של ההסכם הנכון. תודה רבה לכם שהייתם איתי, כמובן שכמו שאמרתי, אם יש שאלות נוספות, אנחנו נשיב כאן בפרטי, ובנוסף אפשר גם לפנות בכל שאלה למחלקת השירות שלנו, הם ישמחו לעזור. אז תודה רבה לכם, שיהיה המשך יום נעים. בהזדמנות זאת גם אני אאחל שנה טובה, חתימה טובה. תודה לכם.